תביא. עצרו! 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 ובכן, ברוכים הבאים לתחנת המשטרה שלי. אני השוטר נחום ואני אחראי על הבטיחות שלכם פה באזור. ובכן, הבאתי אתכם לפה בשביל להראות לכם את הכללים הנכונים של התנהגות ליד כביש. כלל הראשון, לפני חציית כביש צריך להסתכל לצד ימין ולשמאל. כן ילד, אתה זוכר שרצת ולא שמת לב, לא הסתכלת? כן. צריך להסתכל לצד ימין ולצד שמאל. 2. מסתכלים גם כשחוצים, גם תוך כדי מעבר חצייה. חשוב מאוד להסתכל לצדדים ולראות גם ימין שמאל, גם תוך כדי לא להיות עם הראש באדמה וללכת ולחלום על גלידה. 3. אסור לילדים מתחת לגיל 9 לחצות כבישים לבד. זה ברור? כן. ברור לכם? כן. 4. אם נפל משהו לכביש, וזה חשוב מאוד, זה מה שקרה במקרה שלנו, נכון? נכון ילד? נכון? אם נפל משהו לכביש, או שמסתכלים ימינה ושמאלה, זה קודם כל, מסתכלים לפני שחוצים, לפני שמתפרצים לכביש, וניגשים לקחת את החפץ, או שיוצרים קשר עין עם הנהג. במקרה שלנו לא היה לא זה ולא זה, ונאלצתי לרוץ ולהציל אתכם. Pam pala pum pala pum pala pum pum pam pala pum pala pum pam pam pala pum pala pum pala pum pam pala pum pala pum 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 pala pum pa pam pala pum pala pum pala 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 pum pala pum pala pum pala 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 pum pala pam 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 pala pum pala pam pala pa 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 pum pa pa pu pa pu pa pala pala pum pala pum pala pum pala pula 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 pum pala pula pula pum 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 pula pula pum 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 pula pum pum pula pum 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 pala pum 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 pala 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 pum pala pum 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 pala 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 pum pala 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 pum pum pala pala